Toma que deje Raúl. וואי וואי וואי, איזה כיף לרוץ! איזה כיף לרוץ! איזה כיף לרוץ! איזה כיף לרוץ! תוכל ותחזור! תבואו לעזור לי, תבואו לעזור, אני ריסי. מה קרה מאחורינו עדיין? כן, הוא מחכה לי פה! כמעט 5 מיטה. ארבע מגד יצירו אחד גול. כן, ניצחנו, ניצחנו 4-1. יא, תגלות! הכל טוב, נעשה טום ריידר ועוד 20 דקות, 25 דקות הם באים ועושים עוד עבורה. רגע, מה דרך אגב, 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 מה דרך אגב